היי, hey, שלום, אני רוצה לדבר היום על כאבי צוואר, או כאבי ראש צווארי, מיגרנות אם תרצו. נמנה כמה סיבות, ונחלק את הסרטון לשניים, זה חלק ראשון יהיה, וחלק שני ניתן עוד כמה אופציות. בעצם טיפים איך לשחרר את הצוואר. במידה וזה חוזר שוב ושוב, ולמרות כל מה שניסיתם, כדאי לכם לבדוק אולי יש איזושהי בעיה בחוליות או משהו כזה. כרגע נדבר לפני חוליות, לפני אה, אה, בעיות רציניות ב, באזורים הללו. אבל... קיץ מגיע, המגרן עוצה שכיחות למדי, לא שתינו מספיק, לא ישנו מספיק, ישנו עם תאורה חזקה, ישבתם מול מחשב הרבה זמן, עמדתם בתנועה סטטית, בשיחת טלפון הרבה זמן, כך או כך, סחבתם דברים כבדים והמצתם את השרירים. בעצם יש לנו פה מספר שרירים שאמורים לייצב או, לה... או לתת לנו, לאפשר לנו מתי שאנחנו פונים ימינה או שמאלה. עדיין לשמור על כל המבנה הזה, והשירים הללו יכולים להיתפס במידה ולא זרם בהם מספיק חמצן באופן תקני, או, או עמדתם תנוחה לא נכונה, ישנתם עם מזרן כרית ומיטה לא נוחים, הלכתם לישון מאוחר, או חלון פתוח, קור נכנס, הרמתם משקולות, אימצתם פה איזה משהו, חשבתם הרבה זמן על משהו מעיק ולא שמתם לב על תנועה שהיא לא אפשרה לחמצן לדם לעבור פה בצורה שתגרום לו לחיות, הסתובבתם בשמש, לא אכלתם מספיק, הרבה סיבות, כמובן חוליות וכן הלאה והלאה, פריצות דיסק, למה יש לנו פה כאבים. אבל לרוב הכאבים הללו מגיעים מדברים ממש פשוטים שאפשר לפתור אותם לפני שלוקחים אה, אה, כל מיני כדורים למיניהם ומתמכרים לעניין הזה. אפשר פשוט לנסות את הדברים הפשוטים שאני אתן לכם פה. אז היום אני רוצה להראות לכם כמה נקודות, בסרטון הבא נראה קצת יותר אה, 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 לעומק. עוד אופציות פה באזורים ממש בצוואר. היום נדבר על אזורים מרוחקים מהצוואר. אז נקודה ראשונה שכדאי לכם ללחוץ, היא הנקודה הזו, ממש פה בפרק, במפרק הזה, יש לנו פה גיד, שריר, מתחת לשריר יש לנו גיד, בין זה לזה שקע. אתם נכנסים בשקע, יכולים להיכנס עם האגודל בצורה ישרה, כמו המקצוענים, ויכולים, מי שלא מצליח ככה, זה גם בסדר. להיכנס לפנים עמוק, להישאר קצת, ואז ימינה שמאלה, ימינה שמאלה, לעלות למעלה, לעלות למטה, ואז בדקו בצד השני. הוא פה. אם שניהם כואבים, אז יש לכם שוויון בכאב, אז תלכו על ש... שתי האופציות. אתם נכנסים לפה, ממש מאסים את הנקודה הזאת בעיסוי, אתם יכולים, אם יש לכם משחה כלשהי ואתם לא אלרגיים אליה, אז אתם יכולים להוסיף משחה, מחממת או מקררת, כל אחד מה שהוא אוהב, שמן, אתם נכנסים לאותו אזור, עמוק, הרבה זמן, ממש שלוש דקות. תרחיבו לעצמכם. זו נקודה ראשונה. נקודה שנייה, אתם הולכים לפה, בערך שלוש אצבעות מפרק כף היד, אתם מגיעים לפה באמצע, גם בין הגידים. נכנסים עמוק, ומתחילים לקדוח לאותה נקודה, ימינה שמאלה, מסובבים, מאפשרים לעצמכם לחוש כאב. זאת אומרת, במקום הכאב פה, תעבירו את זה לכאב פה. ונקודה אחרונה, שהיא לא פחות חשובה, בין... המפר... המרפק לבין הכתף לוקחים אמצע וגם פה אתם לוקחים טיפה נטייה קצת אחורה, מעבר, אמצע של פה אבל קצת אחורה, יכולים להגיע לפה, אתם תרגישו נקודה שגורמת לכם להרגיש לפעמים נימול או הרגשה של זרמים עד סוף האצבעות, זו הנקודה, זה כאב מאוד חזק, אם לא אתם לא בנקודה, לא צריך ללחוץ חזק, אפשר ממש להרגיש כאילו משהו קורה ביד, לוחצים אתם תרגישו זרמים חזקים ואז טיפה העצימו את הלחיצות, לחצו בצורה יותר משמעותית, ותישארו לנקודה הזו עוד 20 שניות, ואז עוד פעם סיבובים, סיבובים, קצת ככה שפשופים, ועוד פעם. ואז אפשר לחזור עוד פעם לפה, לפה ולפה. אתם תרגישו מיד הקלה, זה אלו נקודות שמשחררות וגורמות למערכת הנוירולוגית, למערכת החשמל בגוף שלנו, לתת פרצי חשמל מחדש. כמו לפתוח סתימה, כמו לגרום לדם לזרום כלפי מעלה, או מה שעומד למעלה ולא זה, אז לרדת למטה. נסו את זה, לא משנה אם אתם מאמינים או לא, אתם תראו מיד הקלה משמעותית, ואולי אפילו תחסכו כמה כדורים. ניפגש בכם.